אני שמחה ומאושרת שדוקטור נועם גל חיבל אותנו להיות חלק מהקולוקויום של עוזרות פתוחה לקצה. זה הרצאה מספר 5 אם אני לא טועה. ונועם הוא העוצר של הצילום במוזיאון ישראל, של מחלקת צילום במוזיאון ישראל. הוא עשה, הוא קיבל דוקטורט במחלקה לספרות השוואתית באוניברסיטת יל. וכותר את ההרצאה אתם כבר יודעים, ואני חושבת שהיום תיקון לכם הפתעה בהרצאה הזו. נועם, תודה רבה. תודה, תודה. טוב, קודם כל אני מתנצל, אני קצת כזה... מפודד. כן, אז... מיקרופון, לא, אני אבל אנסה לדבר כזה חזק. אני נורא שמח להיות פה ולראות חברים וקולגות ו... אני רוצה להתחיל ככה משתי הערות התנצלות, כמו שיהודים טובים עושים, קודם להתנצל. אז אחת זה ש... זה לא תהיה ממש הרצאה, אני מודה. זה תהיה כזאת סדנה. זה יצא שככה, אתם יושבים ככה, אבל אנחנו ננסה שלא תהיה סדנה, כי אתם תראו, החלק שלכם במפגש היום הוא משמעותי מאוד, ואנחנו נעשה כמה התנסויות יחד בעניינים של... של אמנות ושל צילום וזהו, אז אם כאילו בא לכם, לא יודע, להתפזר פה יותר או לא יודע, נזרום עם זה, אבל שתדעו שכאילו זה גם באמת המפגש הזה הוא הזדמנות בשבילי לבדוק כמה רעיונות שככה מסתובבים בשנים האחרונות סביבי, סביבנו ולנסות להפגיש אותם יחד. יכול להיות שבכלל זה איזה מין מהלך אוצרותי של מחשבות, כאילו לנסות לארגן אותם יחד, כאילו איכשהו. אז אתם חלק מזה, מרגע זה, ואנחנו ננסה לארגן את זה יחד. זה, אני לא באתי עם כך ידע להעביר לכם, אני כאילו אצטרך דווקא, כן, את האינפוט שלכם בתוך זה. והערה שנייה של התנצלות כזאת, היא נוגעת ל... קצת ללמה אני פה, זאת אומרת, אם יהיו לכם שאלות כזה על המוזיאון ומה אנחנו עושים במוזיאון, ונירית כזה בזמנו רצתה ש... כן, מה שהמחלקה לצילום עושה במוזיאון ו... ואני לא אומר, זה כאילו מעניין והכל, אבל אני מקווה שזה מעניין. אוקיי. אז... כן, יש עניין של, למשל, של... התערבויות של אוסף הצילום בתוך תצוגות קבע שונות באזורים שונים במוזיאון, במקום לחתור אחר תצוגת קבע של צילום. כן, מתוך איזו הנחה בסיסית שצילום הוא פשוט לא שייך מהותית לאמנויות היפות בהכרח, או כיוונים שונים שהאוסף של הצילום עכשיו מתפתח לעברם, כן, יותר הים התיכון נגיד, כן, והאזורים האלה, וכן, קצת פחות באמת ה... אמריקה והמערב וכולי, אבל כל אלה פשוט ממש לא יהיו הנושא של ההרצאה. אז כאילו, אז אם זה מבאס, אז א', כאילו, אז כאילו טוב שזה מבאס, אז אנחנו נדבר על זה בפעם אחרת, ונהיה בקשר, וכאילו תבואו לבקר וזה, ואפשר גם בסוף לשאול שאלות, אבל באמת, באמת אני אומר, אני רוצה לדבר היום על דברים שלא עושים עם מילים, כן. שזאת, כן, זה כותרת שהיא משחקת עם, כן, בצורה כזאת פשטנית משהו, עם החיבור הנודע של אוסטין, כן, מ-55, How to do things with words, כאילו, איך לעשות דברים עם מילים, זה גם תורגם לעברית, זה
כן, זה ספר, זה ספר בביקורת של תורת הלשון, זה לא ספר על אמנות, אני לא חושב שאפילו מזכרת בו המילה אמנות פעם אחת, האמת שאני בטוח, בדקתי את זה, אבל, אבל זה, זה, זה לא ספר על אמנות בכלל, כן, זה ספר של, של מי, ש, זה סדרת הרצאות של מישהו ש, שבא בביקורת על, בביקורת על איך שמבינים את השפה, כן, זה קרה כבר כל הביקורת הזאת באמת לפני חצי מאה ואף יותר, אבל הספר עשה די מהפכה, באמת, במדעי הרוח, מדעי החברה, מי שלא מכיר, זה אחלה קריאה ושווה לקחת את זה ליד לקרוא. ברור, אני לא אתעסק בו ובכל הטענות שלו. כן, אני רק אגיד ש... שאולי הנקודה או כאילו, כן, המודל המחשבתי הידוע ביותר של אוסטין מתוך הספר הזה, מתוך איך לעשות דברים עם מילים, כן, זה העניין הזה שמשמעות של משהו בכלל פשוט לא נמצאת בהכרח במשפט או במילה או ב... כן, בכלל, אין כל כך דבר כזה משפטים, כן? יש statements, יש הצהרות כאלה, כן? יש, יש מעשים דיבוריים, כן? אי אפשר בכלל לתפוס משמעויות בעולם מחוץ להקשר שלהם, מחוץ לאיך שהן נמסרות לנו, כן? בכלל, העברת מרכז הכובד של הבנת שפה מה... דקדוק והתחביר וכל העניינים האלה של באיזה, כן, איך המשפט בנוי וכן, ואיך הוא תורגם ואם יש נסו ואז נושא ואז נושאים וכולי, כן, פסוקית כזאת או אחרת, העברת מרכז הכובד לאיך המשפט הזה נאמר, למעשה של הדיבור, העברה של משמעות אל מה שנקרא באמת פרפורמנס, כן? פרפורמנס זה מושג שאוסטין שם במרכז השולחן של באמת חקר הלשון, וכן, ידוע במיוחד הדיון שלו על ספיץ' אקט, כן, מי שמכיר, ו, ולדבר הזה הייתה השפעה גדולה מאוד באמת על, על חקר השפה, על חקר הספרות, על אזורים אחרים במדעי הרוח. ייקח זמן עד שזה יגיע לתולדות האומנות, לא נורא, כל דבר לוקח זמן עד שמגיע לתולדות האומנות, גם צילום, גם על זה נדבר, אבל להגיד שאחד הדברים המעניינים זה ש... שיש לזה השפעה על איך שחושבים על עוצרות בשנים האחרונות, נגיד בשני העשורים האחרונים, ואיך שחושבים על תערוכות, ואיך שחושבים על יצירת אמנות כמשהו שניתן להבין אותו אך ורק בהקשר של תערוכה, ושהמשמעויות של יצירת האמנות אינן זמינות לנו, או כמעט אינן רלוונטיות לנו, לחוץ למעשה הדיבורי של המוזיאון, או של התערוכה. כן, ה-speech act של ה-exhibition, כמו שברוס פרגוסון מלמד אותנו כבר עוד בשנות ה-90. כן? אז, אז ההתייחסות לאוסטין, ואני בזה אסיים להתייחס לאוסטין, אבל רק להגיד ש... טוב, לא רואים כלום. זה מצחיק. אבל... אז רק להגיד שבאמת... ש... שאחד הדברים שאני מקווה כזה לעשות כאן, וגם בכלל לשכנע אתכם לעשות במקומות אחרים, ואולי בכלל אתם משוכנעים בזה מזמן, זה, זה העניין הזה של, של לחשוב על אמנות, ואפילו לעשות אמנות בעזרת גופים אחרים לגמרי של ידע או של יצור תרבותי, כמו למשל חקר הלשון, כן? כן, כן, זאת אומרת, אנחנו נדבר הרבה כזה על אמנות ועל ביקורת אמנות וביקורת מוזיאונים וכולי וביקורת צילום, אבל ננסה פשוט לעשות דברים בלי מילים בעקבות מה שאוסטין מלמד אותם,
כן, הדברים שאוסטין מלמד אותנו, כן, לעשות עם מילים, ננסה לעשות את אמנות בלי מילים. זה בכלל משהו שעוד שווה ממש ממש לבדוק אותו, את הקשר, את ההשפעה של המחשבה של אוסטין והגלבולים הפוסט-סטרוקטורליים שלה על מעשה האמנות העכשווי, כן? כן, אז וגם אני רוצה להגיד עוד משהו, אני רוצה להגיד שתשומת הלב כזה למילים ומה שאפשר לעשות עם מילים והקשר בין מילים לאמנות כמובן הוא לא חדל להיות חשוב ומרכזי, כן, מאז שיש בכלל התייחסות מילולית לאמנות או כתיבה על אמנות, זה בוודאי לא צמח במאה ה-20, כן? אבל אני אתייחס לנקודת הזמן שנקראת אמנות מושגית, כן? באמת, ולזריחה הזו, להפצעה הזו של art and language, של חיבור בין אמנות לבין שפה, כן? ההמרה למשל של ציור במילים, כן? אנחנו נזכרים רגע בעבודות של סול לויט, כן, או ג'וזף קוסט, נראה אבל כמה דוגמאות אחר כך, אבל כן, אני אתייחס לרגע הזה של אמנות מושגית וננסה לחשוב יחד באיזה מובן הרגע הזה עבר ובאיזה מובן הרגע הזה לגמרי לגמרי עוד איתנו ולמה כדאי להתגעגע לרגע הזה, אני חושב, ומה עוד יש שם לעשות עם צילום במחשבה על הרגע הזה, על אותה תקופה, כן, של אמנות מושגית ועל הקשר שם בין אמנות לבין מילה, כן. אז נתחיל רק באמת באיזה מין הערת אגב כזו, כן? על התצלום הזה, המשונה, המרוח, פולרויד הרוס, מהאלבום הפרטי של לילי קרקאואר, אשתו של סיגפריד קרקאואר, אולי אחד הכותבים החשובים על צילום במאה ה-20. מאיזה מסיבה, כלילה, שם באגודה למחקר ותרבות הקולנוע, תחילת שנות ה-50, ניו יורק, כן. סיגפריד קרקאואר, לילי, אשתו, מסדרת את השיער כזה באיזה מין רחבה כזו מגניבה. ומי שהולכת להביא לו צ'פחה, או כבר נתנה לו צ'פחה, ואני לא יודע אם הוא אוהב את זה, כן, זאת מאיה דרן, באמת אחת הקולנועניות הניסיוניות החשובות של התקופה, כן. כן, קרקאואר נתן לנו במתנה טקסט מ-1927 על צילום, קודם כל שכן, זה אומנם הוא בין זמנם של הטקסטים היותר ידועים של ולטר בנימין, אבל אם לדייק בכל זאת יותר, הוא מקדים את הטקסטים הידועים של ולטר בנימין, בוודאי את הטקסט הקנוני ביותר של ולטר בנימין, כן, יצירת מלבידה שאוטוקוטכני מקדים אותה ב... אם ללכת לפי תאריך הפרסום 12 שנים, ואם ללכת לפי תאריך הכתיבה אז 21 שנה, כן, כבר משהו משמעותי. כן, טקסט, קרקאואר כותב לנו באמת את אחד הטקסטים החשובים, אני חושב, על ההשפעה שהולכת להיות לצילום על חיינו. הוא לא בן אדם הראשון שכמובן שחטף סוג של היסטריה מזה שהצילום הולך לשטוף את העולם ולשנות את המנטל טרייטס שלנו, את הסגולות המנטליות שלנו, כן, ממש ככה, כן, אנחנו לא נוכל לזכור יותר כפי שאנחנו זוכרים למה שאומר קרקאואר, כן, כן, היו לפניו רבים אחרים ש
שארל בודלר למשל ידוע כמי שנכנס לאחד הסלונים הראשונים שהעיזו להציג בפריז בתחילת שנות ה-50 של המאה ה-19, הציגו צילום ליד ציור וחטף כזאת היסטריה שכתב שהצילום יהרוס לנו את הרוח האנושית. וזה לא בטוח שהוא טעה כמובן, אבל צריך לדבר על זה כאן כמובן, אם נסתכל על המציאות החזותית הנוכחית. אבל באמת הצצה רגע לתצלום הזה של קרקור, סתם, ופשוט אני רק רוצה שנעשה ניסיון, וממש אפשר פשוט לפלוט, לא צריך להצביע או משהו כזה. סתם, מה לדע, איפה לדעת את הנקודה החשובה בדימוי? מהי הנקודה שתופסת הכי הרבה תשומת לב? סידור הקרה של לילי? עוד אפשרויות. הכתמים. כן. כן. סתם, עוד רעיון. אין פה כמובן נכון ולא נכון, כן? אבל... כן? אבל אתם רואים את ה... כן? כן, את הכתם הזה. כן, כן, הכתם הזה חשוב פעמיים, ובעיניי, כן, או כמה פעמים, בעיניי, כן, הייתה, כן, אני, פשוט אני אספר, אני ניסיתי להשיג את התצלום הזה לאיזשהו מאמר, והיה עניין קצת עם העיזבון של לילי קרקאו וכולי, כן, ו... התצלום הזה, לא הרשו להשתמש בתצלום הזה בגלל הכתם הזה. כן? זה היה נחשב... כן? זאת אומרת, התנאי היה שזה ירותח וינוקה וזה, ומבחינתי לא היה על מה לדבר וכו'. כן? זה נהיה איזה עניין, זה הפך להיות איזה אישיו, כאילו, בין מי שרוצה לעשות משהו עם התצלום הזה, לבין מי שזה שלו. כן? בעלות על הדימוי הזה נהייתה פתאום נעוצה בכתם הזה, שהוא כמובן לא כתם שהיה בשליטת היוצר של הדימוי הזה, נכון? כתם שהתרחש עם הזמן, עם השימוש בתצלום הזה, והפך להיות המשמעות שסביבה התצלום הזה מתארגן כזה, כן? איזה מין... כן, איזה אפטר לייף כזה של התצלום הזה, כן, ואני בלי לצטט ממש מילה במילה, כן, אבל מה שנאמר לי, כן, אנחנו לא ניתן, התצלום הזה מבזה את גברת דרן, כן, משום שזה נראה שקרקאוור מאשם נקטרת והיא פולטת את מה שהוא מאשם. כך קראו בעלי התצלום את הדימוי הזה, כן? מה שפתח בכלל עולם שלם מבחינתי של פרשנות, של הבנה של הדימוי הזה כמשהו שתלוי בכלל בצופים שלו וכבר לגמרי מנותק מהאירוע, ממה שקרה, כן? הבנה של התצלום הזה, הבנה של הדימוי הזה כמשהו שקשור במשתמשים של כל האפטר לייף בדימוי הזה, כן? כל מה שקרה אחרי הדימוי הזה, וזה רגע משהו שאני רוצה שנזכור, כן? איזה שימושים עושים עם תצלומים, אנחנו נגיע לשימושים האלה וננסה לעבוד עליהם יחד, כן? טוב, זה מפריע. אז זה הערת התחלה על באמת שימוש בתצלום. והשימוש הזה בתצלום היה כמובן לא היה שימוש חזותי, הוא היה שימוש מילולי, הוא היה כזה הרעפה של מילים על המציאות שכבר נהיות בעצמן בדיון. אף אחד לא ינק פה עשן ויצא מפה עשן, כאילו זה לא מכונה של לא יודע מי,
אגב, לא יודע, יש לי כאילו, כן, יש אמנים כאלה מורים שעושים פעמים. כן, כאילו זה בדיון, זה בדיון באמצעות מילים שהועפו על דימוי, שהועפו על מה שנחשב בעיני המשתמשים בצילום כמציאות, כמתאר מציאות, בסך הכל, כן? ואני רוצה להגיד שזה הבעיה של הצילום מאז ומעולם. אני רוצה להגיד שהבעיה של הצילום מאז ומעולם זה שהוא מושך מילים כל הזמן לתאר מה שלא נמצא בו. להוסיף על מה שנמצא אולי מחוץ לפריים. כן? להתעסק כל הזמן עם מה שרואים ולא רואים. כן? עם מה שהצילום אמור לספר או אמור לתעד, כן? ועם המחשבה הזאת אני רגע רוצה שנייה לעצור ולהקשיב איתכם יחד להתייחסות מסוימת לעניין הזה של הרעפת מילים על המציאות כך שהמציאות תעשה בדיה, כך שהמציאות תהיה כבר לא המציאות, אלא משהו אחר. כן, משהו שאחר כך נקרא לו היגיון צילומי. כך יקראו לזה אנשים שהתעסקו באמנות מושגית או בקידומה של אמנות מושגית מבוססת צילום בשנות ה-60. Not ideas about the thing, but the thing itself. At the earliest ending of winter, in March, a scrawny cry from outside seemed like a sound in his mind. He knew that he heard it. A bird's cry, daylight of before, in the early March wind. The sun was rising at 6. No longer a battered panache above snow. It would have been outside. It was not from the vast ventriloquism of sleeps, faded, papier-mâché. The sun was coming from outside. That scrawny cry. It was a chorister whose sea receded the choir. It was part of the colossal sun, surrounded by its choral rings still far away. It was like a new knowledge of reality. אז כן, שמענו את וואלה סטיבנס, המשורר האמריקאי הגדול, שקורא באמת את שיר מופלא שסיכם את אוסף אוסף השירים שלו ככה, שפרסם אותו אולי, כן, אנחנו שוב מדברים על 54-55, כן, כשבאמת יצא איך לעשות דברים עם מילים של אוסטין, כן. כן, מה מתואר בשיר הסתום הזה קשה לדעת, כן? אני מקווה שאתם רואים, כן, את השיר, כן, ככה, ככה. כן, אז באמת, אז the earliest ending of winter, כאילו בסוף החורף, במרץ, כן, הדובר שומע איזושהי צעקה, או איזשהו קול מבחוץ,
שמגיע מבחוץ, שאולי נראה כקול בראש שלו, הוא לא בטוח אם זה birds cry, אם זה משהו של ציפור, כן, איזה קול של ציפור, ושוב הוא חוזר על עצמו כזה קצת מבולבל, יש פה איזה בלבול, איזה התעוררות בעצם, בבוקר אולי, כן? daylight, אולי אפילו לפני הזריחה ברוח של מרץ, אולי זה הייתה הרוח ולא הציפור. כן, ועוד יש דברים סתומים, כזה איזה battered פנש above snow. נו, הדבר הזה. המניפת נוצות המשונה הזו שיש על הקסדות, אתם יודעים כאילו מה אני מתכוון? כן, אז תקוע כאילו פתאום מעל השלג ו... כן, אבל זה לא היה איזה דיבור מן הבטן מוזר. כן, או אולי איזה קצה של חלום, כן? איזה sleep faded puffing, כן, איזה מין דמות או בובת עיסת נייר, או כן, איזה חלום מעיסת נייר, משהו מוזר, כאילו זה לא כל אלה, אני באמת בטוח, אומר הדובר, זה איזה משהו ששמעתי בחוץ, משהו שקרה בחוץ, it was, כן? הוא בטוח שיש לזה זה, יש לזה טון מסוים, הוא מזהה את הטון הזה, הוא יודע איזה צליל זה, כן? אולי זה היה בכלל משהו שקשור לשמש, כן? כן, לשמש, למשהו עצום, משהו אוניברסלי. אולי זה בכלל לא קול, אולי זה חתיכת אור, הוא לא יודע. וזה רחוק ממנו. כל הבלבול הזה בקיצור, אני לא אחבור את זה עוד, זה ממש בלבול. וזה השכמה מהשינה, נראה לי, וזה בלבול עם איזה קול בחוץ, ומפגש עם מציאות, עם איזה פתאום פתיחה של המציאות, מפגש עם תחילת היום, עם איזה מציאות חדשה. It was like a new knowledge of reality. אולי זה היה ידע חדש של העולם, של המציאות. כן, ויש it ו-it ו-it ו-it. ומה זה הזה הזה שהוא רודף אחריו? קצת הזה שבכלל, האמנות רודפת אחריו. כן, מה זה הדבר הזה שאפשר ואולי אפילו צריך לגעת בו בלי מילים? מה זה ה-it הזה? ומה סטיבנס רוצה לגעת? מה לדעתכם הוא רוצה לגעת? מה זה? סתם, אפשר... אני לא יודע. כן, אתה לא חושב. כן, היית הזה זה. זה זה. אני אין לזה עוד איזה... כן? רק שמאוד מאוד יפה שהאית הזה שהוא חוזר וחוזר ואפשר לשמוע אותו ככה מקריא, הוא בעצמו כמעט מת תוך כדי שהוא קורא לתוך המוות כמעט. הוא קורא ומת קצת. אבל האית הזה נמצא פה, בסוף סוף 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 השיר, שזה מסתיים במילה הזאת, reality. אין דבר רחוק יותר בשיר הזה מ-reality. אני, כאילו, השיר הזה הוא כל כך על מציאותי, או בלי קשר למציאות, וזה מסתיים במילה הפשוטה הזאת, reality. reality, real eating. reality, כן? reality. כן, תחשבו שאנחנו לוקחים משהו אמיתי, אומרים לו, אמיתי, אמיתי איש כזה, כן, כמו ש... כן, כאילו, נכון, שקובעים נגיד שעה, אומרים שש איש כזה, חמש איש, משהו בערך כזה, מן הבערך על האית, תבין, כאילו, הבערך של האמיתי הוא איתי כזה, כן? הריאליטי עשוי מזהים כאלה. וזה... כן, וזאת מחשבה שאני מציע לקחת אותה לאיך שאנחנו הולכים לחשוב על, על התפקיד של על מה שאנחנו הולכים לעשות עם צילום היום, ועל התפקיד של צילום בכלל באמנות עכשווית, ואולי התפקיד של צילום באמנות מושגית מאז, ונגיד, לתוך הגישה לאמנות עכשווית. אבל יש איזה משהו פשוט בשיר הזה, אני חושב, שיכול ללמד אותנו על...
על איזה זה שאנחנו יכולים רק להצביע עליו ולא להגיד מהו, ובכל זאת הפעולה הזו של הצבעה על משהו שאנחנו לא יכולים להגיד מהו, היא המציאות, היא הדבר היחיד שיש לנו. משהו שהוא כמו אמיתי. כמו אמיתי. הצילום הוא תמיד קצת כמו אמיתי. טוב, זה לא קשור. אז כן, רואים בסדר? אוקיי, אז אנחנו שמענו את סטיבנס וככה מבינים, או לא מבינים, אבל בגדול כאילו יש לנו ככה קצת את הכוונה של מה אנחנו רוצים לעשות. אחר כך נחזור קצת לעניינים של אמנות מושגית ולמה זה חשוב לדבר על הפעולה הזאת של עבודה מחוץ למילים, או עם מילים עד שהן נגמרות, לא יודע, תכף נראה מה זה אומר. אבל אנחנו נעשה עכשיו ניסוי, ובאמת, לא יודע, כאילו, נראה אם זה יעבוד בקהל כזה, אני חשבתי שזה בא בקבוצה ממש קצרה, אני יודע, אני לא יודע זה, אבל אנחנו נעשה ניסוי, זה נקרא צפייה משותפת. אני שמח לראות שיש פה תלמידים שלי שהיו בכזה ניסוי, אם זה, אם אומרים לעצמם מפלבלים כזה ואומרים לא את זה שוב עכשיו, אז מה שהיו כאילו להגיד, אני לא פס, אני לא מוכן, אבל השאר חייבים, אין מה לעשות. אז החוק הוא מאוד פשוט. אז אנחנו עוברים אחד אחד בכל החדר עד הסוף, וכל אחד צריך להגיד משהו אחד שהוא רואה בתצלום הזה. אני יודע, חלקכם רחוקים, וגם התצלום הזה הוא גם ככה באיכות למשהו, הסריקה. אבל החוק הוא שפשוט אי אפשר לומר משהו שכבר נאמר. בסדר? וגם אני מאוד מבקש לא להגיד זה מזכיר לי, או זה מרגיש לי, או אני רואה פה את לידת בני הרביעי. רק דברים שרואים, דברים שאת יכולה להצביע עליהם. דבר אחד, גם לא הילדים. כאילו, משהו שמצביעים עליו, ואני כל פעם אלך ואני אבדה שזה מה שאנחנו מתכוונים, אנחנו נעבור אחד אחד, בסדר? ננסה להתחיל. אני מתחיל. עמוד. העמוד הזה? כן. אוקיי, תודה. ערובה. ערובה. איזה ערובה? זאת? כן. ערובה. חוטי חשמל. יש לנו קצת בעיה כי זה רבים, ואנחנו רוצים להצביע על אחד. אבל בסדר, נגיד, אני רואה שזה לא יוצא מזה, אז... כן, יש פה חוטי חשמל, קשה לראות בטח מי שרחוק. כן, בסדר. איך? תנין. תנין. אתם רואים שיש פה תנין? כן. יש תנין, גייז, יש תנין. אוקיי, יש פה תנין. סבבה. חצת של תנין. אמור, סורי. אוקיי. הילדים, אני חושבת שלכולם יש אנגוז, זאת אומרת שהם שייכים לתנועות נוער. להצביע. לא משמעות, לא משמעות, עניבה, למשל, על הילדה. העניבה פה. העניבה כאן, המשולש של הסרט, על הגב של הילדה, בסדר? תודה. חצאית. חצאית איזה? זאת. זאת? חצאית הזו, בסדר? כן. קרפדה. קרפדה. כמו שזה צפרדע? ממש לא בתחום שלי. דווקא כן בתחום שלך. קצת, נכון. אוקיי, רואים את הצפרדע? זה ילד, לא? זה ילד. מעולה, תודה. כן. אבל יש ויכוח. בסדר? ויכוח כאן. אור בחלון הימני בקומה השנייה. אור בחלון הימני, בקומה השנייה, זה? כן. כן. יופי. זה אש. כן. פודיום. איך? פודיום.
הפודיום, מה, הבמה הזו, כל הבמה, כן, יש במה עגולה, כזאת, כן? השבר של הבמה. השבר בבמה. יופי, מעולה, אנחנו הולכים ומתחזקים. יופי, השבר בבמה. איפה? אוקיי, איזה להבות, איפה? יש פשוט המון, אז אני מנסה להחזיק משהו. בחלק העליון של הבניין שנמצא במרכז נגיד כאן? אוקיי, הלהבות האלה. יש עוד אבל. אי אפשר. הבניין מצד ימין. הבניין? מצד ימין. הבניין הזה? כן. כל הבניין. כולו. כן, כל הבניין. הבליטה? בבניין מצד ימין למעלה, אני לא יודע מה. איזו מהן? הקיצונית, מצד שמאל. לא, מצד השני. זה? כן. הבליטה הזו. אני לא יודע מה. אוקיי, יופי. אולי יום הבא. הלבנה על הפודיום מצד שמאל. הלבנה על הפודיום מצד שמאל? למי לקחו את זה? סורי. כן. האבן הלבנה בין הרגליים של התנועות. האבן הלבנה? זו? כן, רואים את האבן הלבנה הזו? יופי. בסדר? יש עוד אבן מצד שמאל כזה? האבן הלבנה הזו? לא, יש אחד ליד הרגל. מצד ימין, כאילו זה בין... שמתמזג עם הרגל. זאת? לא, ימינה. יחד לבן. פה? לא, רגע של ימינה. ימינה. רגע של ימינה. זאת? לא, רגע של ימינה. רגע של ימינה. זה. זה? זה. כן, אוקיי. כן, כן, רגע. כן, נודע. סמוק? אשן. אשן. קשה להצביע. איפשהו, פה. כן. אשן, הכל, מלא אשן. כן. תודה. רגליים שריריות של הדמות מחצית. הרגליים השריריות? השוקיים. השוקיים האלה? כן. כן. יופי, תודה. אפשר להשתלב איתך? ריקוד זה אומנות ללא מילים. להצביע על משהו שרואים. לחיצת הידיים בין הילד לילדה בצד שמאל. יופי, הלחיצת ידיים הזו. כן, יופי, תודה. מצוין. הפינה הימנית בבניין שעולה להבות שם. הפינה הימנית? בבניין שעולה באש, בדיוק. כן, יש פה פינה שעולה באש של הבניין, יופי, תודה. כן, הלאה. המבט של הילדה מימין יוצא מהמעגל. המבט של הילדה פה, כן, הפנים האלה, יופי. כן. את מצביעה על משהו שאני... של מי? של נגיד את דמות עם הגב מימין. פה, הכובע הזה? הכובע, תסרוקת. אוקיי, אולי זה תסרוקת, אולי זה כובע. קשה לי לדעת. כן. The columns בבניין, אמצעי העמודים. העמודים? פה? לא, יש בין השני... פה? אפשר ימינה. ימינה, ימינה. ליד ה... פה? כן. יופי. עמודים. אני אומר, תודה. כן. אני לא יודעת איך המלבן השחור בתחתית הצילום ימין. המלבן השחור? בתחתית הצילום ימין. פה. מעולה. יופי. רואים אותו? אוקיי.
כן, אבל בלי השחור הזה. בצד שמאל יש איזשהו מבנה קטן לפני הבית. בצד שמאל יש מבנה קטן לפני הבית, משהו כזה? זה, כן. כן. יש משהו. כן. מעל הריבוע השחור במונה הימנית, אני חושב שזה משהו, שני קרשים כאלה. איפה? פה? כן. מה זה? על מה? אוקיי, בואו נשאיר את זה ככה. זה אוקיי, אני נורא מתפטר רגע לא לגלות, כאילו לא, עוד לא להעיר, כאילו, לא להגיד מה, את אמרת משהו כזה קרדינלי, כן, לגבי המהלך הזה שלנו, אני לא יודעת מה זה, אבל זה שם, נכון? זה ברור שזה שם, זה בתצלום, זה לא בתצלום, לא המצאת שום דבר, ואנחנו רואים את זה ואנחנו יודעים מה זה, אבל נזכור רגע את הרגע הזה, כן? הכניסה השחורה בין העמודים, מצד הבחורה עם המבט, ימין לבחורה. הכניסה השחורה? לא, אמרו את זה? כן, בבפנים. בפנים, את הבפנים לא אמרו. מדהים. איך? מדהים. מדהים? איפה? לבנות, שתי רמות, אחידות ומדהים. בגד ספציפי שאת מצביעה עליו? על הילדה הזמנית. פה? כן. אבל אמרו... סליחה? העובדה שזה חוזר, שיש שניים אותו דבר, זה מדהים. זו מילה שעולה מהתמונה. אנחנו לא מחפשים מילים שעולות מהתמונה, אנחנו רוצים להצביע על דברים שאנחנו רואים בתמונה. אוקיי, אז... מילים לא רואים בתמונה הזו, לפחות. אז החולצה קורה. סליחה? החולצה הזו? כן. כן, יופי. חולצה, חולצה קצרה. חולצה. שימו את זה. כן. אני לא רואה מספר, אולי זה הדבר, דשא. ימין, דשא בין הערבים לבין המדינים. פה? כן. אדמה או דשא, אדמה. אוקיי, השטח הזה? אבל רק זה. לא, כי יש גם פה ופה. אבל את בוחרת את זה. כן, תוך הכללים. כן, נכון. הילד השמאלי ביותר, התנוחה שלו, שכמעט נופל, השמאלי ביותר. אוקיי. פשוט כל הילד? הילד כולנו. אפשר רק את החלק התחתון. אוקיי, חלק התחתון של הילד. כן. הילדה שלידו, עצמה שלה. הילדה שלידו, עצמה שלה? נראה לי שזה עצמה. התסרוקת הזו? כן. לא יודע, אולי זה איזה כיסוי ראש כזה. נראה לי שאמרו את זה גם. אולי... אמרו על הילדים שלה. זאת לא. אני לוקח את הלבח לוקחת לברך של הדמות האחרונה. הדמות החיצונית, מאחור, לוקחת לברך. זאת לא? מאחור, מאחור. פה. מולה. יופי. רואים את זה? לא שווה את זה. לא, מעולה, מעולה, יופי, מצוין. כן, עוד, יש המון. כן. דמות החציות. אמור חציות לגמרי. מקצין אותך. הילדה, הילד משמאל, יש לו משהו לבן על הרגל. אני לא מזהה אם זה נער סנדל. מה, פה? כן. אמרו אותה. אמרו אותה. כן, אמרו אותה גם. צריך להקשיב. מה? נכנסיים הקצרים. גם אמרו חלק תחתון של הילד.
יש פה חלון, בבניין למטה באמצעי. מה? זאת? כן. את זה לא. כן. איפה אנחנו? בבקשה. אני יכולה להחליט מהסף. לא. הרווח בין הרגליים של המחורה. פה? כן. אני לא רואה את הפתרון. פה? זה? לא אמרו את זה? לא, לא. טוב, בסדר. רבע חדש, כן, כן, נכון, נכון. זה שפגל? כן. כן, אנחנו ממשיכים, זה נורא מבאס, אין מה לעשות. סליחה? הכתמים? מה, פה? אלה? כן, סבבה. כתמים. כן. המרפק של הילד בצד שמאל פה. יופי, עולה. כן, המרפק הזה. כן, הוא חשוב. אחת הנקודות הכי בהירות בתוצאה. כן. איזה? הרגל הזו? אוקיי, לא אמרו. לא אמרו, לא אמרו. כן. הגל של הבניין ימין, הקו של הגל של הבניין. לא, הכי מימין. פה? זה? כן. הקו של הגג? הגג? אוקיי. כן, בסדר. עוד? הדבר שיש על הבמה. איזה דוגמה? על הבמה. יש על הבטר כזה. לא יודע מה אני מדבר. יש שינויי צבע על הפני שטח שם. כאן, אלה? אהה. אוקיי, זה קצת כללי, אבל אני אקבל את זה. כן, אנחנו ממשיכים, אין מה לעשות, זה ממש כאילו, זה מייגע, אבל אנחנו, we're trying to make a point. כן. צבע אפור, לא? זאת אומרת, זה משהו ספציפי שאת יכולה להצביע עליו בצילום? הצבע הבהיר של הבניין מצד ימין. הצבע הבהיר של הבניין מצד ימין, החלק הזה? כן. אוקיי, הצורה הזו בעצם? כן. כן. שמיים. איך? שמיים. שמיים. אוקיי. זה נראה לי קצת, אני לא בטוח שאתה רואה. אבל זה כאילו, זה קצת נגזרת של מה שאתה מניח שקורה פה, אבל אוקיי, אמרו השן, אז אני אוקיי, שמיים. לא יודע אם אתה יכול להצביע פה על זה שמיים, זה מה שאני אומר, אבל אולי כן. אוקיי. בבניין הכי ימני, החלון הכי ימני והתחתון כאן? כן, זה שלך, מצוין. החלון ליד. יופי, יופי. זה קצת יותר חמור. שם יש את הבניין ממש. מאחורי דרור שם אני לא... איך? מה שיש לה על הראש לילדה? אני לא יודע, אבל את מתכוונת לזה למה שיש על הראש? עוד פעם? לזה? את זה אמרו כבר. כן.
הזה, זה לא הראש. כן. הדבר הזה? שיח מבחינת זה. שוב, אנחנו רואים את זה, אולי הוא ממציא שזה שיח, אבל הוא לא ממציא שזה שם. זה עניין מאוד מאוד מובן מאליו, אבל אני רוצה לחשוב עליו שנייה, זה מה שאני רוצה להגיד. כן. החלק השחור אמרו יש לו בשמאלית היד שנמצאת היד הזו? של ליד העמוד. ליד העמוד, מאחורנית. היד הזאת? איזה יופי. רק עכשיו ניגענו ליד הזאת. כל כך הרבה זמן לקח להגיע לאחת הנקודות הכי יפות בעבודה. איזה? כן, היד הזו הארוכה מדי. תודה. כן. סליחה? איזה משולש? המשולש הזה? כן, אבל זה ממש בסדר. משולש, זה מה שרואים. אני לא כל כך משולשי, אבל... כן, בבקשה. קח השני משמאל, אבל אמרו את זה. יופי, תודה. זה? לא, זה. כן, עוד לא דיברנו בכלל על החרוזים האלה היפים, החלקים האלה של החשמל. כן, יופי. קו האופק. שוב, קצת כמו שמיים, זה משהו שאפשר להצביע עליו, להגיד את זה פה? לא, יש צל הרים כזה. את מתכוונת לקטע הזה אולי? לא. תקבל פשוט לכל הדבר הזה. כן? לקו הזה? תודה. אני אסביר כאילו למה, כן. איזה כף רגל? של הילד נמצא ממין? כן. יופי. אוקיי, כן. אפשר לדבר על החזקת ידיים שהוא הידה והילד במרכז, הידה והמרכז. את זה אמרו. את זה אמרו. קצת לדבר על הסוגרה של הפרצוף בשם הנעל, מעל הראש של הידיים. רגע, זה קצת קשה לי. פה, מעל ה... לא, יותר לילדה הימנית, מעליה, יש מין צורת קרצוף כזה בתוך השם. איפשהו, פה? כן, קצת מעל. אוקיי. אני לא מצליח לראות את זה, אבל... כאילו שעיניים בירות כאלה, קצת מגיעה. אוקיי. לא יודע, אני לא רואה את זה באמת, אני... הסכמה שם? יש הסכמה שיש. כן. הירך הזו? זה שום. זה שום, סליחה. הירך שנייה. זה לא... פה, שמתחת לחצאית. כן, יופי. כן, יש שם ירך.
זאת אומרת, אני, כן, היא מכוסה בחצאית. אז החצאית בתוכה יש ירח אולי. אבל הירח פה היא כבר הסקת מסקנה קצת, היא לא משהו שהוא רואים. כן, אני שם... כן, לי. מדריגות? לא, פה כזה? לא, איפה שהפס הלבן, אבל לא מדריגות לבן. הקומה התחתונה בבניין האמצעי. אמרו את זה, כן. מעל החלון, שמאלה. שמאלה לאחרון. גילינו אותו כי לא גילינו אותו עד עכשיו בזכות עוד צופה, עוד צופה. כן. יש שם צל אופקי בצד שמאל? פה? כן, יופי. באמת לא שמו לב אליו. רואים את הצל הזה. יש פה משהו. יופי, תודה. כן. הדבר הזה? כן, יופי, זה לא אמרו עדיין. מה זה? זאת חולדה שנשאר מהשריפה. כן, יופי. יופי, אנחנו לא יודעים מה זה, אבל זה שם. זה נורא מטריד. אנחנו לא יודעים מה זה, אבל זה שם. כן. יש שם עוד מאחורייך? קדימה, יש פה כל כך הרבה שעוד לא נגענו בו. המון, המון, המון. אני עוצר פה, אני עוצר פה. אני עוצר פה, תודה. הדבר הראשון שקורה לנו בהתנסות הזו זה שנגמר לנו מה להגיד. או לפחות נוצר אצלנו הלחץ שיגידו את מה שאני מתכננת להגיד לפניי. והלחץ הזה
הוא הרגשה אמיתית ומשמעותית בהתנסות הזו. כן? כי הוא מתבסס על ההנחה שזה סופי, שמה שיש בתוך תצלום הוא סופי, שיש סך מסוים של דברים שרואים בתוך תצלום ושם זה נגמר. כן? אז הגענו, היו פה כמה רגעים שבהם היה מין חוסר אונים, אבל אמרו את הכל. כן, אז מין חוסר אונים כזה, אבל אמרו, לקחו לי את הכל, או אמרו את הכל, כן? אז זה דבר אחד שאנחנו צריכים לדבר עליו. דבר שני שאנחנו צריכים לדבר עליו, לא פחות חשוב, זה שאמרו, טוב, אני לא בטוחה שזה אובייקט או כל מיני כאלה, או אני רואה את זה אבל אני לא יודעת מה זה, כן? או יש פה את הדבר הזה או את המשולש הזה, אבל אני לא בטוח שאני יכול להצביע על זה, כי אני לא יודע מה זה, אבל זה שם, זה בתצלום, כן? ואז, כן, נפגשות שתי התחושות הללו, של, כן, הראשונה הייתה התחושה ש, כן, שמוצא כל מה שניתן לתאר, בוודאי שלא מוצא כל מה שניתן לתאר, יש פה עוד המון, פשוט המון, בכלל כאילו לא נגענו במרזבים, בכלל, ולא נגענו, שזה לא יומד, ובבתי שכי לא נגענו בכלל, ובכל הכפתורי חשמל נגענו רק באחד מתוך שמונה, ו... כן, וכולי וכולי, ויש שיניים, לתנים, ו... טוב, אני לא יודע את כל התשיבות, אבל יש פה עוד, יש עוד המון המון דברים, ו... והעניין הוא ש... שלעד יהיו עוד דברים. העניין הוא שבצילום, יש איזה דבר כזה עם המדיום הזה, שתמיד תמיד יהיו בו עוד דברים לראות, שאף פעם זה לא ייגמר. זה לא ייגמר בזוג עיניים אחד, ולא בשניים, ולא בעוד כאילו, עוד ועוד כיתות כאלה. ובציור לא? אז זהו, יכול להיות שבציור, כן, אבל... אני חושב שבכל מדיוקים, אני לא חושב שבכל עבודה לא מוכחה שאני לא יכול להגיד. כן, ואתה יודע, אולי בכלל הנוף, בוא נצא החוצה פשוט, ונגיד כאילו, הרי מה, זה אפשר לליסט, כאילו, נכון? הצילום זה משהו סגור, הנחה הצילום זה שהוא מתעד איזושהי מציאות סגורה וסופית, ופה אולי מציאות זה המתח. יותר יש פה עניין של ההתנגשות בין הציפייה שלנו מצילום, שיתעד משהו מסוים וסופי וקיים, ומסומן ומשוים, שיש לו שם, ושיש בו, שכל הזיים בו הם זיים שאפשר לפענח אותם. זו איזושהי ציפייה שאנחנו גוררים איתנו מאז שהוצא המדיום הזה. ודווקא במדיום הזה זה אף פעם לא יעבוד. דווקא בציור, אולי בסופו של... אולי, אני לא יודע, אבל בסופו של דבר, יש סופיות לסך כל הנשיכות מכחול שהאמן או האמנית רצו לשים, או לא רצו לשים, אני מייחסו את זה באופן לא מודע, כאילו יש היו כל מיני גרסאות לעניינים של הסך וכולי, אבל באמת בנימין מדבר על, הוא אומר, הטבע המדבר אל העין שונה מזה המדבר אל המצלמה. כן, הוא אומר את זה פעמיים, הוא אומר את ב-31 ו-39. הוא מתכוון באמת, כן, והוא קורא את קרקאוור, אז הוא מסתכל לאחור ואומר, מנסה להבין מה קרקאוור ניסה להסביר בתדהמה שלו מהצילום, מהשטף של הצילומים בכל האילוסטריט מגזין של שנות ה-20. והוא מתכוון, בנימין מתכוון, שתמיד, תמיד, תמיד, מה שיהיה לפני המצלמה, לפני המנגנון חסר השכל הזה, כן? שאין בו, כן? זה לא יד אמן, זה פשוט משהו אחר, כן? המנגנון הזה יקלוט תמיד עוד דברים ממה שהעין של הצלם תחשוב שהיא רוצה לקלוט, או שהיא יודעת שהיא קולטת בכלל. כן? תמיד, תמיד, תמיד יהיו עוד חלקיקי אור, או אבק, או דברים ש... כן? אבי זריחני לא ידע שהוא לקח את התצלום החשוב הזה בסטלינגרד ב-43, כשהעיר מופצצת ושרופה, והוא... כן? כן, והוא רצה להגיד עם התצלום הזה המון דברים, כמובן חשובים, הוא קרא לו Happy Childhood, כן?
הוא עשה עם זה דברים חשובים, כן, זה הופץ בעיתונות וכולי, ותראו מה, כן, איך הניצחון הרוסי. הצלחנו, למרות שהרסו את סטלינגרד, שעדיין הפסלים של הילדים האלה ימשיכו לרקוד וימשיכו לצמוח מסביב לתנים בברמלי, במזרקה של ברמלי במרכז סטלינגרד, כן. אבל תמיד, פשוט זה עניין של, זה עניין של, זה עניין, זה עניין באמת, זה עניין המכני שיש בצילום, שתמיד יכניס לתוך הפריים דברים שלא אמורים לדעתנו או לדעת הצלם, או לא ידענו שהם שם, ונוכל לדעת שהם שם רק עם עשרות קריאות נוספות ועוד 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 עיניים. כן? אבל זה ניחא. עם זה עוד אפשר להתווכח עם כל מיני מדיומים אחרים וזה. אבל קרה בהתנסות הזאת משהו הרבה יותר חשוב בעיניי, או לפחות לא פחות חשוב, כן? וזה המקום שבו אני רואה משהו ואני לא יודעת איך לקרוא לו. כן? עכשיו, ברור, זה קורה כאילו מיליון פעמים בחיים שלנו, אבל א', אנחנו לא נעצרים מול זה לחשוב על השנייה, אז כאילו זאת הזדמנות רגע להיזכר שזה קורה לנו, וב', זה פחות ופחות ופחות קורה לנו עם צילומים, כי אנחנו פחות ופחות משתמשים בצילומים בצורה שבה השתמשנו בה עכשיו, כלומר, שימוש איטי, מושהה, כן? משותף גם, נכון? זה נכון? זאת אומרת, כן? זה לא... לא צריך לחזור פה על כל העניין של צילום שהפך מזמן להיות יחידה תקשורתית, כן, לא, בכלל לא דימוי, לא דימוי, לא באמנות ולא מחוץ לאמנות, יחידה תקשורתית, יחידה של העברת, העברה שפתית, העברת מסרים נגיד בין אחד לשני, והצריכה של המסרים האלה מהירה יותר מצריכה של מילים, ומחליפה אותה, כן, וזה עובד, והדבר הזה, האינסטור שזה עובד, מכיוון שאנחנו באמת רואים רק את מה שאנחנו חושבים שאנחנו אומרים לראות, מזהים אותו מיד, אומרים זה זה זה, עוברים הלאה וכולי, כן? אז הצפייה, ההתנסות הזאת החזירה אותנו למקום שבו מול הצילום אנחנו רואים משהו ולא יודעים מה זה זה. לא רק מה זה אנחנו רואים, אלא מה זה זה, מה זה האית. מה זה האית? אנחנו אולי מרגישים קצת את המקום הזה שבו איתים, הרבה איתים, הרבה זהים, הופכים להיות המציאות שלנו. והיו פה מלא טעויות לגבי המציאות, זה מקסים. כן, היה פה יותר בדיון ממציאות בפיינוח של התצלום הזה. כן, באמת, הרבה דברים שראו כאן ולא נמצאים בתוך העניין הזה. כן? שאלה, אם אני זוכר נכון, הבאת בתור אלגוריה לסיטואציה שאתה מייחד פה עכשיו בצילום, הבאת בדיוק שיר. כן. שמתאר במובן מסוים. כן. את אותו רגע של הצבעה על דבר לא ברור. זאת אומרת, שעוד פעם אנחנו לא מדברים פה על משהו שייחודי לצילום, זה משהו שאפשר לפגוש בו גם במופעים מדיומנים אחרים באומנות, דרך יצירות ספרותיות, דרך ציור, דרך... אני אגיד איך כל מופע. כן. ואיך כל מופע אמרתי. כן. לא משהו ש... אותו מפגש עם הדבר הזה שאני קורא לו זה, ואני לא יכול להתמקן אל מולו. אני לא יכול להעמיד מה זה, אני לא יכול להגיד מה זה. כן. זה משהו שמתעורר בחוויה של מפגש עם אומנות, מכל מיני יצורים. כן. לא בחוויה. כן. אני מסכים רק שעם צילום... זה לא אמור לקרות לנו, אנחנו באמת באמת, כולנו, נכון שאנחנו באמת לא משתמשים רגילים בצילום, כולנו שייכים לשכבה מאוד מאוד דקה בעולם של משתמשים מושכלים כאלה, כן, מתוחכמים עם צילום, מסתכלים על הכל כאלה, באינסוף הבנות כאלה, כן, אירוניות ויותר או פחות על כל דבר וזה, אבל הנחת המוצא הרווחת היא שצילום מדווח על מה שיש. ומדווח על מה שאמור להיות קרי, אמור להיות מזוהה, זה באמת עדיין הנחת המוצא, אני יודע שכאילו זה בא לא טוב לכל מיני, כן, ומה, ומזמן כבר כאילו,
מרצים כל דוגמנית על איילון אלף פעם. זה לא משנה, רוב האנשים שעוברים באיילון ורואים את הדוגמנית של זה, מניחים שככה היא נקראת, נכון? אני לא חושב שאנחנו, יש לנו ביקוח על זה, כן? אז הנחת המוצא הזו אנחנו עדיין שם. הנחת המוצא לגבי מה שנקרא אינדקסיקליות של הצילום, נכון? ההצבעה על זה, זה שם, ואת הדבר הזה צריך לדעת, כן? הדבר הזה הוא ידיעה או בעיה, מוכחה למשהו שנמצא. וכן, אני מסכים איתך, בעקבות השיר, או עם השיר של סיבנס, אני מבקש להראות שצילום זה בכלל לא זה, זה לא על זה. הצילום זה להראות כמה בדיון בעצם אנחנו יכולים להוציא מתוכו. בגלל שהוא מכניס יותר ויותר חלקים שלו ויותר ויותר דברים בעולם שלא תכננו להיות בו ושלא יתאדנה שהצלם לא יתכוון שיהיו בו. וזה ככה מאז הולדת המדיום הזה. אני רוצה להגיד שמעניין לראות בעיניי את ההשפעה של צילום במובן המילולי הזה, כן? במובן המילולי הזה. על אמנות בכלל, ובמיוחד על הרגע הזה של אמנות מושגית. הכניסה של צילום לתוך אמנות מושגית, אני מצטער, זה דימוי ממש ממש באיכות לא טובה, כן? אבל זה אחת העבודות המפורסמות, נכון, באמנות המושגית שמתייחסות לצילום, כן? הצילום עצמו, צילום של צילום, וכבר הגדרה מילונית של מהו צילום, כן? כן, במובן מסוים, האמנות המושגית שיש הטוענים, כן, פיטר אוסגולד סמית, יש הטוענים שהיא עדיין איתנו, או לפחות הראייה המושגית על האמנות, מאוד מאוד איתנו, כן? אנחנו מסתכלים על אמנות וחושבים כבר דרך מילים ודרך רעיונות, כן? זה תמיד כבר איזו ראייה אלגורית מסוימת, כן? גם עם הממד האסתטי של היצירת האמנות, בכל זאת, כזה הוכיח לאמנים המושגיים, אתם רואים, אתם לא יכולים בלעדיי. כן, והממד האסתטי חזר להיות, כן, הבכורה וכולי. בכל זאת, תמיד צריך לעטוף את היצירת העבדות גם במעגל המושגי, לתת איזה קאפשן, איזה לייבל מאוד מאוד כזה, כן, מפעיל, כן, לדבר על צמיחת העבודה, הפרויקט האמנותי כתוצאה מרעיון וכולי וכולי. הרבה מהנטיות המושגיות עדיין איתנו. היה רגע מסוים בשימוש בצילום באמנות מושגית שלא התעניין בכלל במה רואים בצילום, שהתעניין רק בדיבור על הצילום. זה עוד דוגמה ידועה, כן? שרי לוין לקחה את העבודות של ווקר אבנס, אתם יודעים, צילמה אחד לאחד, כן? ועשה עם העבודות שלה, ואחר כך זה עלו מניותיה על מניותיו וכולי וכולי, כן? הסיפור הזה ידוע. ואי אפשר להבחין בין שרי ווקר אבנס, או לפחות מצטער, אני לא חתמתי, לא יכול. כן, והיא אומרת, כאילו אני באמת לא מתעניינת בלצלם כאילו עוד נופים ועוד עירום ועוד זה וזה, אני רוצה לצלם תצלומים, כן? זה רק את השלח, כאילו, זה מה שזה עשה הרבה רואה בזמנו, כן? אבל זה רגע באמנות מושגית שהתעניין בצילום לא לפי מה שרואים בו, אלא לפי המילים שאפשר, ערימת המילים שאפשר להגיד עליו, כן? ופה פוספסה, הוחמצה ההזדמנות להסתכל על דימויים ולעשות איתם דברים שלא עושים עם מילים, או לנסות ולהגיע דרכם לדברים שמילים פשוט לא מספקות, לא מספיקות. כן? הצילום לא יצא כל כך מהמקום המושגי שלו בעצם, בדיבור עליו לפחות, בניתוח שלו. זה נכון, החבר'ה המושגיים של שנות ה-60, כן, ניסו לעשות משהו באמת מהפכני ולאזרח את הצילום עד תום, נכון? להשתמש בעותק של עותק של עותק של עותק ולהשתמש במה שהם קראו ההיגיון הצילומי, כן? כל דבר, אם הוא עותק של משהו אחר, הוא פשוט מיד פועל כמו צילום, גם אם זה לא צילום, גם אם זה בכלל לא עבר מצלמה. וזאת התרבות שבה אנחנו נמצאים, כן? והאזרוח, תהליך האזרוח הזה של השתמשות בצילומים
כמשהו שכל אחד יכול לעשות איתו הכל, כל מה שהוא רוצה, לבטל את סיפור המייסטרים הגדולים, לבטל את סיפור הערך בשדה האומנות, להפיץ עותקים עד בלי די, כן, להעתיק זה מזה, לצלם זה את זה, לצלם פרסומות וכולי, כן, כל הסיפור הזה בגדול לא צלח. נכון, אנחנו יודעים איפה הצילום נמצא היום, וכבר לא מעט שנים נגיד, כן, ממש מאז שנות ה-80, כן? אבל זה הולך אבל זה הולך ומתחזק, הדבר הזה, זה לא עוזב אותנו, הולך ומתחזק, כן? הצלמים היקרים, הצלמים המצליחים, הצלמים הבולטים, הצלמים המפורסמים, הם מגדילים, הם עושים כל מה שאפשר בעבודה שלהם כדי לעבור כוואנה וקיים. זה יהיה גדול, זה יהיה במעט מאוד עותקים, יזהו את חתימת האמן, זה יהיה חד פעמי, זה יחזיר את ההילה, העבודה, שבנימין הודיע על קריסתה, אל האמנות. אנחנו נצדיק את הצילום כמעשה אמנות, הרי זה בעצם מה שהכי בוער להם, נכון? מפריע להם שהצילום, הם עדיין מרגישים שהצילום לא מתקבל, מדהים, נכון? אנחנו כאילו כבר 170 ומשהו שנה, 175 שנה, זה המדיום, כן? זה, כן, עכשיו, כן, אני לא, זה לא טענות שלי, כן, הכל כתוב ונאמר כבר זה מזמן, וצריך לקרוא את אלן סקולה משנות ה-90, את רנסיה מהעשור הראשון של האלף, ואנחנו נתחיל, כן? אבל להגיד ש... מה שאני רוצה לקוות, מה שאני רוצה להציע, זה לנסות ולהחזיר את העבודה עם צילום למקום שבו באמת האמנות המושגית לרגע הזה לפני שהאמנות המושגית תפסה את המקום שלה כמהפכנית. כן? לרגע הזה, בתולדות הצילום, זה כדאי לחשוב עליו, או בכלל בתולדות האמנות, כן, משנות ה-50 כאלה, רגע לפני, כן, אוסטין יצא עם הדבר הזה, סטיבן לא משנה, וכמובן שבזירת האמנות קרו דברים מעניינים אחרים, כן, אבל רגע לפני ש, כן, הפעולות הללו של קוסוב ושרי לוין, וכן, סול לויט עם ההגדרות, ודונלד ג'אד, ועם גם ההגדרות, כן, רגע לפני שהם תופסים את מרכז הזירה, זה כמובן לא היה רגע, זה היה תהליך עד ההשפעה שלהם, ההתבססות של ההשפעה שלהם, אבל להחזיר את הצילום, את השימוש בצילום לשם, ולהסתכל עליו מחדש ככלי מודרני, כלי מודרני בעל פוטנציאל אמיתי. אם יש משהו מאוד חריף, כן, פיטר אוסבורן, אני מאוד ממליץ, אגב, מי שלא... כזה יצא לו, anywhere or not at all, כן, הטקסט של פיטר אוסבורן האחרון. כן, מאוד משכנע, כן, מספר את הסיפור של אמנות מושגית כמי שמסתכלת בהתנשאות על מודרניות, ומגדירה שהעכשיו תמיד מסתכל על המודרני בהתנשאות, מבחין את עצמו מהמודרניות, כן. בעצם מחזירה מחדש, משהו שכבר היה טבוע במודרניות עצמה כבר אולי 200 שנה, אבל מחזירה מחדש וביתר שאת את ההתנשאות של העכשיו על העבר. כן? אולי נסיים איתך, אבל אנחנו עבר לנו עוד דקה, שתיים. כן, ואולי רק להגיד על זה שמה שאני, שוב, מה שאני מציע לעשות, כן, זה לא, אני בכלל לא מדבר על פעולה מסוימת באמנות, לצלם כך או אחרת, כן, לא להגדיל, כן, ותחזרו לאזרח את הצלומים, לא, אני מדבר על שימוש בצילום הקיים, שימוש בכל ה-flood of images הזה שקרקאו מדבר עליו ב-27, כן? קרקאוור אומר ב-27, עם השיטפון הזה של התצלומים בכל מקום, מעולם לא הייתה חברה אנושית שכל כך לא הכירה את עצמה. כך הוא אומר ב-27, כן?
כן, הוא אומר, הכל מביאים לנו קרוב, לא צריך כמו לנסוע לאפריקה, רואים את הצ'יטה כבר, כן, מנטרת של מעבר, אתה כבר לא מכיר כלום מהעולם שלך, יש לך הכל מסודר בבנק, באימג' בנק שלך, כן, הוא רואה את זה כבר ב-27, אני חושב שזו אמירה מאוד מאוד רלוונטית להיום, כן? אז להגיד שיש מקום לעבוד מחדש עם תצלומים, לעבוד מחדש עם תצלומים, להסתכל עליהם בצורה אחרת, לשחזר צפייה איטית, לשחזר צפייה משותפת, לנסות לחלץ מעבודה עם תצלומים את המקום שבהם, את המקומות שבהם פעולת השיום שלנו וההצבעה שלנו על דברים פשוט מתרסקת לתפארה מול עינינו, כן, מאבדת את תוכה. אז באמת, רק זה מחווה כזו להגיד שהתחלתי את המחשבות האלה, או לנסות לארגן אותן דרך התנסויות כאלה, יותר ויותר עם צפיות משותפות בכל מיני, כל מיני זה, ואז עם ציור באמת, ואז זה חזרה לצילום, כי הבנה של ציור זה לא כאילו כאלה, או עם סתם הצילום הראשון של גוגל אימג'ס בבוקר, כאילו עם כל מיני כאלה. אבל מי שבאמת השפיע מאוד על צורת המחשבה הזו, כן? זאת קלריס ליספקטור, שהיא סופרת ברזילאית שאני מאוד ממליץ לקרוא אותה, היא גם הרבה תורגם לעברית, אבל כן, רק להגיד שחוץ מזה שהיא הייתה מדהימה, ושאני סתם פשוט נהנה לי לסתכל על זה, אז להגיד ש... כן, שבאחד הנובלות הידועות שלה, שעת הכוכב, כן, שזה טקסט כזה, שיש המון המון, אני חושב, ללמוד ממנו על עשייה אמנותית, כן? אז אני אסיים בזה אולי, בסדר? אני אגיד אולי מה, מאיפה זה התחיל. וככה, מי שרוצה עוד לשאול וזה, אז בכיף. כן. זה הצפי בחור, הכל חשוב, הכל קרקאו מתחיל את הכתיבה שלו בשנות ה-20 על הצילום מזה שהוא פשוט מעלעל ב-Illustrated Magazines ומתייחס פשוט למודעות פרסומת שהוא מסתכל שם במרחב. מי זאת האישה הזאת במודעת הפרסומת פה? כאילו, האם שנייה אחרי שעשו את הצילום הפרסומת הזה היא עדיין נראית ככה? או האם היום כשאני רואה את זה מכבר 5 שנים עברו מהסרט היא לא כבר הצטקנקה וכו' וכו'? כן, ההתייחסות הזאת ל... שעת הכוכב זה סיפור על, על, על בחורה נורדסטינית, בחורה מסכנה, ענייה, רעבה ללחם. הייתה מודעה אחת, היקרה לה מכולן, שהראתה בצבעים צמצמת פתוחה של קרם לאור של נשים שפשוט לא היו היא. נסחפת באבית המצמוץ הפטלי שחצה, הייתה מתמוגגת בעונג בדמיונה. הקרם היה כל כך מעורר תיאבון, שאילו היה לה כסף לקנות אותו, היא לא הייתה טיפשה. לא אור, לא כלום, היא הייתה אוכלת את הקרם, כפות כפות, ישר מהצמצמת,
פשוט היה חסר לה שומן, וגופה היה יבש, כמו שק חצי ריק של צנימים מפוררים. אז הרגע הזה, בשעת הכוכב, פשוט באמת שלח אותי להסתכל שוב על הצילומים של פרסומות ועל איך הם מאורגנים, ושמה שלא רואים בהם נמצא אצל תמיד אצל הצופה, והוא נהיה מה שבאמת באמת יש בהם. כן, אז אני לא אשכח אף פעם את הפרסומת הזו של הקרם, שראתה אותה בחורה נורדסטינית בנובלה של קלריס לספקטר, פשוט כי היא ראתה שמשהו שלא היה שם. זהו, זה היה ניסיון כזה ל... תודה רבה רבה לנועם גל, אם יש לכם עוד שאלה קצרה. כן. יש לי שתי שאלות או הערות, יכולה שאני רוצה שתתפס אליהם. אחד לגבי ה... תפסתי את זה כהצעה שמחברת בין השעיה ופירוק. השעיה ופירוק, כן. ונראה לי איזשהו שהחיבור הזה הוא לא בהכרח הכרחי, הוא לא בהכרח שפירוק מביא להשעיה, יכול להיות שהוא גם מביא לעודף המילוליות באיזושהי צורה. ואיך אתה גם יכול לחבר את זה לערף עין? זאת נקודה אחת. בנקודה השנייה, לגבי, נראה לי שהתחלת על האמנות המושגית קצת יותר מדי כובד ואשמה ממה שמגיע לה, כי קודם כל היא עובדה, חוץ מזה היא צמחה מסיבות חברתיות ופילוסופיות מאוד מסוימות שהיו חשובות לאותה תקופה. ומה שממשיכים לעשות את זה הלאה, עובד. למה לדעתך זה המקום שהביא להר על הצילות? אני אתייחס לנקודה השנייה בעיקר. כן, קודם כל אני כזה, אני באמת, באופן אישי, כן, אני מעריץ גדול של אמנות מושגית, אני קצת כזה כותב או עובד או חושב מאיזה געגוע בעצם, מאיזה נוסטלגיה, כן, באמת, לעבודה הזו, אני לא יודע מה, כאילו, מה נעשה ב... מוטיבציה מהפכנית דומה לזה מאז בכלל, כן, בוודאי, בוודאי, בוודאי אם חושבים על זה מנקודת המבט הפוליטית או החברתית, אני מאוד מקווה שאנחנו מתקרבים לתקופה כזו, שבה מוכנים לוותר על הכל, כאילו, יש, כאילו, כן, הפיכה, כן, הפיכה של כללי המשחק, אבל כן, להגיד שהייתה, אני באמת, אני מאמין, אני גם לא, אני באמת לא לבד בזה, יש רבים שמאמינים שבאמנות המושגית, כן, גם בדברים שהיא הציעה לנו, במיצב, בפרפורמנס, בוודאי, אבל אני שוב, אני מתעקש רגע רק על העניין של השימוש בצילום, כן, הייתה שם הזדמנות שחלפה בעיניי, ההזדמנות הייתה גדולה מאוד. ההזדמנות הייתה לחזור ולעשות שימוש בצילום דרך מהותו האמיתית של צילום, כאמנות ולא אמנות יחד. וההזדמנות היא הוחמצה כי אני חושב שהצילום מתוך הפילוסופיה של האמנות ומתוך תולדות האמנות מוכר כמדיום אמנותי ולא כמדיום אחר. לא כמדיום שמשנה לגמרי את כללי המשחק. הייתה שם קריאה מחודשת, כן, של היוצר כמחבר, טקסט, עוד טקסט חשוב של בנימין, כן, והדברים האלה נעשו מתוך אמונה, כן, יוצא לי לא מזמן מאוד מאוד ליהנות מדיאלוג מדהים עם אפרת נתן, סביב תערוכה היפהפייה שהייתה במוזיאון ישראל שעצרה אלה מירון, והיא אמרה לי כזה בצורה נורא, זה, תראה, אבל אנחנו לא היינו צלמים, אנחנו, זה היה בשבילנו משהו, אנחנו לא, אנחנו השתמשנו בצילומים, וזה היה בשבילנו משהו ש, זה ברור שזה מין חומר גלם, או שזה לא של אף אמן, או שזה לא, כן, היה שם באמת רגע מסוים של שימוש בצילומים, שהבין את הצילום כמשהו שפשוט, כן, הוא נמצא, הוא ברשות הכל, הוא דבר אזרחי לחלוטין, כל אחד יכול לעשות את זה, וכל אחד יכול לעשות עם זה.
וכל אחד יכול להעתיק את זה, כי זאת המהות שיש במדיום הזה, ואין במדיומים אחרים. ובעיניי ההזדמנות הזאת, ההתייחסות של האמנות אל הצילום כמדיום לא אמנותי, היא הוחמצה. ברור שיש, יש המון דוגמאות מעולות, מעולות מעולות, אבל הם לא נמצאים קרוב למרכז השדה של המדיום של בית הרבה, נמצאים בשוליים שלנו. כן, יש לך. תודה רבה.